פסגת הר מירון היא השנייה בגובהה אחרי פסגת החרמון ומתנוססת לגובה של 1204 מטרים. שביל הפסגה מספק נוף עוצר נשימה הרחק אל עבר הרי הלבנון. מסלול הטיול הכליל עובר בינות לחורש ים תיכוני צפוף ופריחה גם בחודשי הקיץ הראשונים. איזה גובה, איזה יופי. אנחנו על פסגת הר מירון, הר של 1200 מטר. הר השני בגובהו במדינת ישראל, אחרי החרמון. יפה מאוד. בגלל שהוא כל כך גבוה, אנחנו יכולים לראות פה את כל הגליל. אנחנו כמעט רואים מהכינרת ועד החרמון. את רואה את אגם דלתון ו... והנה צפת. יפה, נכון, הנה צפת מולנו. שימי לב לגודל של השמורה הזו. השמורה של חורש ים תיכוני הגדולה ביותר בישראל, יותר מ-100,000 דונם. ולא סתם היא נשמרה פה, הקושי לחיות פה, הגובה, מחסור במים, כל התנאים פה לא נתנו לאדם לחיות פה, ולכן השמורה הזאת נשמרה ככה בצורה מאוד מאוד טובה, לטובת שמירת טבע. בנקודת התצפית הזאת, אנחנו כאילו הגענו כבר לסוף של מדינת ישראל, אנחנו יכולים לראות מפה עד הגבול. איפה הגבול עובר? את רואה את המקום שכבר אין עצים? כן. זה כבר לבנון. אז למה אין שם עצים? זו בדיוק שאלה של שמירת טבע. הלבנונים לא שמרו על העצים, קרטו אותם, עשו שם מרעה, החקלאים עשו הרבה מרעה, ובעצם פשוט לא נשארו להם יותר עצים, ואנחנו רואים את ההבדל במקומות ששומרים על הטבע ובמקומות שלא שומרים עליו. אנחנו פה בעצם הכי קרובים לפסגה, והמירון לאורך השנים לא היו בו כמעט אנשים שחיו, מפני שהתנאים פה לא היו נוחים לאדם. למרות זאת, בערך לפני 1500 שנה הגיעו לכאן אנשים, ומה שאת רואה פה זו גת. מה עושים בגת? דורכים על ענבים, עושים יין. את רואה פה גפנים בסביבה? לא. אז האמת שבאמת אין פה כבר גפנים. החורש, שהוא כל כך אבות וגדול פה, צמח למעלה, הסתיר לגפנים את השמש, ולכן הם נכחדו. דבר אחד טוב שנהיה מהגת הזאת, זה שבחורף היא מתמלאת במים, ונותנת בעצם בית גידול לסלמנדרות. הסלמנדרות מטילות פה את הביצים שלהם, וזה משהו שהאדם עשה ולא התכוון, אבל בזה הוא עזר לשמירת טבע. היישוב שאת רואה שם על הפסגה זה בג'אן, זה יישוב דרוזי שנמצא על המירון. איך יכול להיות יישוב באמצע שמורת טבע? בג'אן היה קיים הרבה לפני שהייתה פה שמורת הטבע, ומה שרשות הטבע והגנים עושה בשנים האחרונות זה בעצם עובדת עם התושבים בבג'אן כדי ללמוד איך לחיות ביחד האדם והטבע. איך האדם יכול ליהנות מהטבע בלי להרוס אותו, באמצעות תיירות, איכות סביבה, איכות חיים שהטבע נותן להם.